Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. אני עובר למסמך 202, מכתבו של הנאשם מיום 7 במאי 43 אל פונטדן. בקשר להגירת המשפחה היהודית בעלת נתינות נדרלנדית קאופמן לשוודיה. הנאשם אומר שבהתאם להוראות הרייכספיהרר וראש המשטרה הגרמנית דנים בהגירת יהודים לארצות חוץ נויטרליות רק כאשר קיים בכך עניין חיובי של הרייך. קו 778. אני עובר למסמך 107 שהיה בפני הנאשם והוא תו 37 בסוגריים 187. הנאשם מדבר במסמך זה בהודעתו החל מעמוד 2299 ואילך. אף כאן טיפול ביהודים בעלי נתינות חוץ, ניסיון להגיע סוף סוף לפתרון סופי של כל השאלה הזאת. נאמר שבהתאם למצב הנוכחי של הפתרון הסופי של השאלה היהודית ברייך נמצאים בשטח הרייך רק יהודים עכשיו באותו תאריך החיים בנישואי תערובת יהודים גרמניים וכמה יהודים מעטים בעלי נתינות חוץ. ולאחר מכן כדי שנוכל להגיע בשטח זה לפתרון סופי מוחלט דרוש לקבוע תאריך סופי לממשלות הנוגעות לביצוע החזרות אותם היהודים שהם בנתינותם. בסוף כותב אייכמן בסיכום מבוקש לטובת הפתרון הסופי של שאלת היהודים להימנע מהסתייגויות אפשריות. מאחר והרייך הראה עתה לממשלות הזרות ויתור נדיב מצידו בעניין זה. מכתב 779. עתה מסמכנו 1060, מכתבו של הונשה במשרדו של הנאשם המטפל בבעיות רכוש של יהודי בודד בשם פרנק ממיין פרנקן. המדובר הוא כאן בהפקעה על פי התקנה 11 לחוק הידוע. קו 780. מסמכנו 906 הוא מכתבו של פונטדן לנאשם מן 10 ביולי, ג'ולי 43. כאן שוב בעניין הטרמין, הזמן, היום האחרון שנקבע לממשלות להסדר הבעיה, ונקבע כאן תאריך סופי שהוא 31 ביולי 43. קו 781. אני עובר למסמך 536. הוא מה שנקרא פורטרק נוטיץ. אלה הן רשימות, בדרך כלל במכונת כתיבה,
שהיא בעלת אותיות בולטות, קידוש לבנה, שצריך היה שטאטסקרטר ונטרשטאטסקרטר להכין אם ההרצאה הזאת הייתה מיועדת להיות מובאת בפני מיניסטר החוץ עצמו. אני מפנה את תשומת הלב למה שנאמר בעמוד 3. המסמך הוכן ב-12 ביולי 43. כאן מוסר וגנר לידיעת שר החוץ מה היו הצעדים שננקטו על ידי משרד החוץ כדי לדרוש וללחוץ על ממשלות חוץ להחזיר את יהודיהם המעטים שנשארו בשטח הרייך. בתו 782. אני עובר למסמך 1287. הוא שלוסברישט, דין וחשבון מסכם של סניף הגסטאפו לייטשטלה בווירצבורג מן ה-6 באוגוסט 43 על הטרנספורטים של בסך הכל 2,063 יהודים מתוך המחוז של מיין פרנקן שיצאו למזרח מווירצבורג בלבד מנובמבר 41 ועד ליוני 43. וכאן מפורטים 7 טרנספורטים, 5 מהם, 4 מהם למזרח ו3 לטרזינשטט. בתו 783. 537. היה בפני הנאשם וקיבל את האות תו 37 בסוגריים 186. הנאשם מדבר במסמך זה בעמודים 2290 ואילך. המסמך חתום על ידי מולר, יוצא מ-4B ב-23 בספטמבר 43. התאריך הוא חשוב מכיוון שבית המשפט שמע אתמול עדה אחת שהועברה מווסטרבורג לראבנסבורג. בעמוד 4 אנחנו מוצאים כי נאמר, היות ומסיבות מדיניות חוץ לא ניתן לבצע לעת עתה גירושם של יהודים אלה, דהיינו 10 המדינות המערביות למעלה למזרח, מתוכנן לאחסן לעת עתה את היהודים הזכרים מעל לגיל 14 שנים במחנה ריכוז בוכנוולד, ואת היהודיות והילדים לאחסן במחנה ריכוז ראבנסבורג. 3 חודשים בערך לאחר מכן הייתה הגברת זלצברגר אומנם בראבנסבורג. היא, לפי הנתונים שנתנה לבית המשפט, חלה אומנם תחת הסיווג בפרק הראשון של המכתב הזה. בתו 784. מעניין שכאן נאמר שעבור העברה למחנה ריכוז לא דרושה בקשת מעצר מיוחדת. יחד עם זאת יש להודיע לפיקוד מחנה הריכוז שהעברה למחנה הריכוז נעשית במסגרת פעולות הגירוש. כן. תו 784. אני עובר ל-538. זהו חלק של מסמך, למעשה הוא רק מוכיח שהמסמך הועבר אל משרד החוץ לידיעתו ונתקבל במשרד החוץ ב-5 באוקטובר 43. מה אתם רוצים להוכיח בזה? המסמך עצמו, כפי שהראיתי, חתום על ידי מולר. ההעברה למשרד החוץ חתומה על ידי הונשה ממשרדו של הנאשם. טוב. ובכן? לא, אני
אולי במקום זה יאמר בשם מה זה מוגש עכשיו. אנחנו מבקשים להראות לבית המשפט, כי בדרך כלל החותם על המסמך הזה נקבע פשוט מאוד על ידי דרג ההתכתבות. בין מי לבין מי מתכתבים. אין זהות החותם מורה, כך גרסתנו, ולא כלום על מי ומי יוזם את המכתב, מנסח את המכתב, קובע הלכה. טוב. זה כתב 785. ועוד מסמך 539 מ-12 באוקטובר 43, אשר על פיו מועברות ההוראות האלה, שכרגע ראינו אותם, על ידי פון טאדן, לאותן נציגויות באירופה המסומנות כאן על גבי המסמך הזה. גם פה אינני מבין שמה, אלא אמרנו, מה זה בא להוכיח הדבר הזה? אנחנו חייבים להראות כיצד התארגנו הפעולות המיוחדות יוצאות דופן בברגן-בלזן, בבוכנוולד, בראבנסברג. אלה לא היו, כאן לא מדובר באסירים במחנות ריכוז שנתפסו בפעולות משטרתיות רגילות. המדובר כאן הוא באסירים מיוחדים שנכנסו למחנות אלה, בין אם נקראו אוסטאושלאגר או בכל שם אחר, על פי הוראות של הנאשם עצמו. טוב, אבל פה איננו יודעים אפילו באיזה מכתב המדובר. כאן נמצא בכתב אלכסוני במקצת, פוטוקופie des Schreibens des Chefs SIPO vom 23.09.43. וזה יש לנו? זה יש, זה הגשתי. זה היה מסמכנו 537. איזה מספר זה קיבל פה מהבונהר? זהו תו 784. אז זה מה שאדוני... הגשתי כרגע. עכשיו אני מבין. אני רוצה להראות כיצד זה הופץ על ידי נכון, משרד אדוני. החוץ. נכון, אדוני. לכן זה... כתב 786. אני עובר ל-547. מכתבו של פון טאדן, מיום 2 במרץ 44. המודיע לנאשם כי על פי הודעת הצירות הטורקית שתי מזכירות יהודיות, לוין והמרשמיט, אינם מופיעות עוד לשירותם זה כבר מ-25 בפברואר, כנראה מכיוון שנעצרו ונשלחו, והשגרירות והנציגות הטורקית מבקשת את החזרתם של שתי היהודים האלה. אני מפנה את תשומת הלב לפמרק, להערה בשולי המכתב. וכך נאמר, Vermerk, Inland 2a ist aus einer mündlichen Äußerung eines Angehörigen des Amtes 4 bekannt, dass die Jüdinnen Levin und Hammerschmidt wegen Mitwirkung bei Vorbereitung zu zersetzender und defaitistischen Schriften verhaftet worden sein sollen. העניין הולך לידיעתו של אס אוברשטורמנפיורר איישמן. תתרגם את זה. יש לך מסמך? כן, אדוני, יש לי, אבל אני... ההערה בשוליים. כן, הערה, אינלנד 2A, מתוך הבעה או הערה בעל פה של נמנה על משרת 4, נודע כי היהודיות לוין והמשמיט נעצרו כפי הנראה בגלל השתתפותן בהפצת כתבים חתרניים ותבוסניים. זה כתב
1787. עתה למסמכנו 751. מכתבו של קרישק ממשרדו של הנאשם לפונטדן במשרד החוץ מן 6 בספטמבר 44. המדובר הוא ביהודי היינץ לוין. הוא אומר, היהודי לוין היה מקודם נתין גרמני ובהתאם לתקנה 11 לחוק האזרחות של הרייך הפך לחסר נתינות. ואומנם כאשר נעצר בתחילת שנה זו בגלל שהשתמש בתעודות אישיות מזויפות ולא נשא עליו את כוכב היהודים, הוא עצמו הגדיר עצמו כמחוסר נתינות. עילה זאת בתור יהודי אשר הפליל עצמו הוא עבר למזרח. מקום שהותו הנוכחי אינו ידוע כאן. ואשר לתעודת הנתינות אשר ניתנה על ידי הקונסוליה הכללית של סלבדור בז'נבה, ברור כי המדובר הוא במה שנקרא דרכון המוענק תוך אדיבות, ein sogenannten Gefälligkeitspass. קו 788. ועתה ברשות בית המשפט, לפני שאסיים את פרשת מסמכי גרמניה, בדעתי להגיש הצהרה בשבועה, מסמך 455 שניתנה על ידי רודולף אמיל ברנט. אך אני רוצה לומר מיד שאם המסמך איננו בפני הסנגור והוא מבקש אולי לדחות את הגשת המסמך הזה עד אשר יוכל לעיין בו עיון יתר, הוא נמצא איתו במשרדו, אינני יודע אם הוא נמצא איתו כרגע, אני אהיה מוכן לדחות את הגשת התצהיר הזה. אני חשבתי להשלים עם כך את הדוקומנטציה של גרמניה. Es mag sein, dass die Urkunde sich bei meinen Akten befindet. Mir war aber nicht bekannt, dass sie heute vorgelegt werden sollte. Ich wäre dankbar, wenn es in der nächsten Sitzung vorgebracht würde. טוב, אז נדחה את העניין. ייתכן כי המסמך נמצא בתיקי, אולם לא היה ידוע לי כי יוגש היום, והייתי מודה אילו היה מוגש בישיבה הבאה. ברשות בית המשפט אני עובר עכשיו למספר מסמכים המטפלים בהקמתו וניהולו של מחנה ברגן-בלזן בעקבות ההתכתבות שהגשתי הבוקר. המסמך הראשון שאני רוצה להגיש הוא 1592. זאת היא תרשומת של פונטדן, תרשומת סודית מ-12 ביוני 43. היא מעניינת מכיוון שהיא באה מחבר לעבודה של הנאשם, אדם בשם Oberregierungsrat קרונינג ממשטרת הזרים ב-Reichssicherheitshauptamt. והוא, קרונינג, באופן סודי ביותר מודיע לפונטדן במשרד החוץ על כיצד מבקשים אנשי ה-Reichssicherheitshauptamt להקים אותו מחנה מיועד ל-30,000 יהודים שצריך לשמור אותם לצורכי החלפה עם נתינים גרמניים. תו 789. אני רוצה ברשות בית המשפט לצטט רק שני משפטים מתוך המסמך המעניין הזה. הוא אומר שאיש אמונו, כותב פונטדן, habe sowohl gegen die angeordneten Namen Zivilintendenten... אולי בעברית מר ברור, אלא אם יש... אשתדל אדוני. איזו סיבה מיוחדת. למרות שזה איננו כל כך קל, המילים הגרמניות כאן הן מעניינות דווקא. כן, בבקשה. נאמר לו אמנם שהיהודים האלה שצריך לשלח אותם לאותו מחנה לא יטפלו בהם דרך עבודה בצורה כל כך חריפה עד אשר יגבעו בה
dass sie dabei draufgingen. אחרי עיון בתוכנית העבודה אשר מתכננים אותה בשביל סדרי המחנה הזה, יש לו הרושם שעל כל פנים ולכל הפחות יטפלו בהם בצורה חריפה למדי. Ich habe den Eindruck, dass man zumindest sie sehr scharf anpacken würde. פונטדן מסיים שאת מקור הידיעות האלה הוא מבקש לשמור בסודיות גמורה. ומאין אנחנו יודעים מי זה קרונינג? אנחנו מכירים את קרונינג מתוך המצבה של הרייכססיcherheitshauptamt. הוא אישיות די ידועה, היה בעל דרג די גבוה. למעשה היה ממונה על משטרת הזרים, על הפרמדנפוליצאי. ככך כמובן היה מעוניין באותם יהודים. המדובר הוא כאן בכניסת יהודים זרים אל המחנה הזה, לא ביהודי הרש. כן, אבל הקשר עם הנאשם, אדוני אמר משהו. אין קשר ישיר עם הנאשם. אין קשר ישיר. המעניין שקרונינג זה איננו הולך לנאשם, הוא מספר, אלא הולך באופן סודי, במחתרת למעשה, הוא מספר לפונטדן, ראה מה מתכננים כאן עם ביצוע ההצעה שבאה ממך. הצעת ברגן-בלזן באה ממשרד החוץ, לא מהנאשם. אני עובר האם אדוני סימן מסמך זה? וזה תו-789. תודה. אני עובר למסמך 1418. ביום 12 באוגוסט 43 מוסר פונטדן ממשרד החוץ לאיישמן דין וחשבון על ביקורו בברגן-בלזן. ברגן-בלזן, כפי שהוא אומר, כפי שאנחנו יודעים, כמובן המקום לא הוצע על ידי משרד החוץ, המקום כמובן הוצע על ידי המשטרה, אך התוכנית הייתה תוכנית משרד החוץ. הוא אומר בין היתר שמשרד החוץ ביקש לשמור מספר די ניכר של יהודים במחנה אחד לשם החלפה אפשרית נגד עצורים אזרחיים ממדינות עוינות. לקח בחשבון שיבחרו לשם כך בראש ובראשונה יהודים כאלה שלהם קשרים מיוחדים בחוץ לארץ, ולכן עשוי להיות קיים למדינות עוינות עניין מיוחד בהחלפתם. לאחסונם של היהודים האלה הוצע על ידי המשרד הראשי לביטחון הרייך המחנה ברגן-בלזן. ביקור במחנה הזה נתן את התוצאות הבאות, ועכשיו הוא מוסר בקיצור על רשמיו. הוא אומר שקיבולת המחנה במתכונתו הנוכחית 3,000 איש בלבד, וכן הלאה. אחר כך הוא אומר, אני קורא את הקטע אחד, שאין למנוע שליהודים תיוודע העובדה, כפי שהזכיר מפקד המחנה בעת הביקור, שבמחנה השבויים הרוסיים המדובר בתחנת שחפת מ-18,000 תושבים מתו עד כה 17,000. בתנאים הנוכחים כאילו נמסרו לידי היהודים חומר לתעמולת זוועה בחוץ לארץ. גם מנקודת ראות זו דרוש מאוד הפינוי המיידי של מחנה הריכוז של הרוסים מן המחנה הזה. מעירים עוד לסיכום שגם שמפקד המחנה וכן אס האופטשטורמפführer זיידל, שאותו אנחנו מכירים מטרזיינשטט, הממונה על קבוצת היהודים המאוחסנת במחנה, מכירים במגרעות ובחסרונות הגדולות של המחנה בצורתו הנוכחית ומנסים להיטיב באמצעים העומדים לרשותם. כן, תו 790. אני עובר ל-550. שוב תרשומת של פונטדן המיועדת לווייצקר במשרד החוץ הממונה עליו. מספר על מסיבת עיתונאים
מוצע שאנשי הצלב האדום יבקרו בטרדנשטט כדי להיווכח שאומנם הסדרים מתאימים לסדרי... עכשיו אנחנו בטרזיינשטט, אני חשבתי שכל המסמכים הם על... סליחה, אמרתי טרדנשטט, אני מאוד מצטער, אני מדבר על ברגן-בלזן. לא, אבל פה נזכר טרזיינשטט. האם זה שייך לסדרה הזאת? אדוני, המסמך הזה הוא מ-7 באוקטובר 44. ב-7 באוקטובר 44 היה זה כמה חודשים אחרי הביקור הראשון של הצלב האדום בטרדנשטט שהיה ביוני 44. כן. בסוף המסמך הזה מדובר על ביקור דומה בברגן-בלזן. מבקשים להביא את העניין הזה בפני וייצקר כדי לשאול האם למשרד החוץ עניין מיוחד בביקור בברגן-בלזן. וכאן מפנים את תשומת ליבו לכך שבשני המקרים האלה יהיו כנראה שיקולים כבדי משקל נגדיים מטעם ה-RSA לגבי תוכנית ביקור כזה. כן. תו 791. ועתה ל-766. רגע, מי חתם על התרשומת הזאת? בבקשה, אדוני. מי הוא האיש... אנחנו רואים למעלה בראש המסמך גרופה אינלנד 2 רפרנט לגציונסרט 1. קלאסה פון טאדן. כן. מי הוא המדבר פה ואומר שהוא היה לא מזמן בברגן-בלזן ונוכח לדעת שאותם התנאים כמו בטרזיינשטט אנחנו יודעים, אדוני, בדיוק מי זה. הגשתי לפני דקות מספר את הדין וחשבון של פון טאדן לאיישמן, אשר בו הוא מספר על ביקורו בברגן-בלזן. זהו מסמכנו 1418. זה קיבל מספר... תו 790. תודה, אדוני. ובכן, פון טאדן ידע בדיוק מה המצב בברגן-בלזן. אני עובר ל-766, אף זהו תרשומת מיועדת למיניסטר החוץ של פון טאדן מן ה-12 באוקטובר. המדובר הוא כאן בבקשת הר פון אוטר מן השלטונות השוודיים בגרמניה, שהשתדל במתן או קבלת היתר להגירת ילדים בשם בונדי לשוודיה. אפנה את תשומת הלב רק לשני הקטעים האחרונים בעמוד 4 של המסמך. הוא אומר שהרייסטיש האזאוטאמט, כפי רפרנט המוסמך שם הודיע לי, משרד זה מסרב להיכנס לכל ויכוח על המקרים האלה, מכיוון שעל פי הוראות הרייספיורר אס-אס, יהודים שכבר נשלחו לגטו אין לשחררם עוד. תו 792. גם המסמך שלנו 688 מדבר בין היתר על מחנה ברגן-בלזן. זהו מכתבו של הנאשם מיום 18 בינואר 45 אל פון טאדן. יאמר בסוגריים שזהו המסמך נושא התאריך המאוחר ביותר שהגיע לידינו בחתימת הנאשם. היה זה כבר אחרי חזרתו ב-24 בדצמבר מהונגריה. מדובר כאן ביהודי שנשלח לברגן-בלזן מסלוניקי. נאמר כאן שגופתו שורפה, עפרו הובא לקבורה בברגן-בלזן, לא נמצאה צוואה. כנראה שהשלטונות המגינים על יהודי זה פנו באמצעות משרד החוץ, באמצעות פון טאדן אל איישמן כדי לברר מה עם היהודי. ירושתו, נאמר כאן, עברה לבניו הנמצאים במחנה שהות
Aufhaltelager Bergen-Belsen, תעודת המוות מצורפת. איישמן מציע שהודעה מתאימה תימסר לסגן הקונסול על עניין זה. זה תו 793. מה היה מצבו של המחנה מיד לאחר השחרור על ידי הצבא הבריטי? אנחנו נשמע מפי עד שאביא במועד מאוחר יותר בפני בית המשפט. עתה עובר אני ברשות בית המשפט לפרשת אוסטריה. תחילה ברשות בית המשפט אגיש את ההוראה השנייה על האזרחות הגרמנית באזור אוסטריה עם לנד אוסטרייש מן ה-30 ביוני 39, מסמכנו 1610. משמעותה של הוראה זו שנחתמה על ידי מיניסטר הפנים פריק ב-30 ביוני 39 היא למעשה החלת רוב ההוראות הנוהגות בגרמניה אותה שעה על אזור אוסטריה. זה תו 794. לבית המשפט ידועים כבר מפרשת אוסטריה שלפני המלחמה התרשומות של דוקטור לויבנהרץ שבמקורם חייבים היו ללכת לצנטרלשטלה והעתקיהם נשמרו. ברצוני להגיש מספר התרשומות האלה במידה שהן נוגעות לתקופתנו. הראשונה היא... האם לא קיבלנו אותם כולם בכרכים האלה שהוגשו? נדמה לי שאדוני קיבל את הדין בחשבון של דוקטור לויבנהרץ. אני התייחסתי לאותו דין בחשבון רק עד לתקופה מסוימת, אחזור אליו, אבל אני חושב שבית המשפט קיבל את כל התרשומות. טוב. התרשומות האלה אינן מקורחות, הן מהוות מסמך, כל אחד לעצמו. 1136 חתום על דוקטור לויבנהרץ, זיכרון דברים על שיחתו עם ברונה, זהו אותו שטילהלטר קומיסר ברונה, שבסופו של דבר הוא עבר להיות מנהלה של הצנטרלשטלה für jüdische Auswanderung מווינה עד לסוף גירוש היהודים מווינה. זיכרון דברים זה הוא מ-28 באוקטובר 39. מסתמכים כאן על הנאשם בקשר להוראות שממקומות ההכשרה שבהם היו יהודים יש לשלוח 500 עד 600 אנשים לארץ ישראל, ואילו את הנותרים יש לשלב במשלוחים לפולין. התרשומת הבאה היא 11... אדוני סימן את תו 795. תודה. 1137 עכשיו, אף היא בחתימת דוקטור לויבנהרץ, זיכרון דברים על ביקורו של לויבנהרץ אצל הנאשם. הוא מספר כי הנאשם קיבל דין דוקטור לויבנהרץ במשרדי איישמן בברלין בקורפürstenstraße 116 מן ה-19 בדצמבר 39. בין היתר נאמר כאן כי איישמן הביע הערכה להישגי הקהילה מתוך הנחה כי התנאים האלה יקוימו, והצהיר כי לא יבצע עוד כל משלוחים נוספים מאוסטריה לפולין. איפה זה? איזה סעיף? בעמוד 2 אדוני. איזה סעיף? הסעיף הוא כן, זה סוף סעיף 4. זה סוף סעיף 4 לפני, נכון אדוני. בחמש נאמר, בהקשר עם זה הכריז האופשטורמפיורר איישמן כי קיבל את ניהול רשות הרייך להגירה יהודית לידיו,
וכי מנוי וגמור עמו לתת לרשויות ההגירה בברלין, בווינה ובפראג לפעול בנפרד. אף אחת מרשויות אלה אינה צריכה להיות ממונה על או כפופה לחברתה. וינה תשמור אף על עצמאותה, והאופי הפומבי-משפטי של הקהילה יושג כנראה עד סוף 40. כמובן שזהו עניין מיוחד שעניין את דוקטור לוינהרץ. בסעיף 7 הוא מודיע שהוא מסר לאיישמן כי קידום ההגירה הנוספת תלוי במידה מרובה גם בשחרור עצירי החסות הנמצאים בבוכנוולד ובדכאו. הוא מספר על הידיעות הרבות שמגיעים על מקרי המוות משם, שבקהילה מתרחשים מחזות שאין דומה להם של ייאוש האבלים. בתשובה לשאלת איישמן ביחס לעניין זה, לוינהרץ מוסר כי מאז הסתיו ועד עכשיו הודיעו על 355 מקרי מוות. קבורת כדי האפר מוצאת לפועל על ידי משרד בית הקברות של הקהילה, על כן הרושם המזעזע. איישמן אומר כי איננו עוסק במישרין במחנות הריכוז, אולם רצה כי לוינהרץ ימסור לו דין וחשבון בכתב על כך עד ל-27 בדצמבר. הוא גם מודיע שהוא יחלק את זמנו לשהות של שבועיים בחודש בברלין, והשבועיים הנותרים יחלק בין וינה, פראג והגנרל גוברנמנט בפולין. זה ב-13. 13 אדוני, סימן 13. זה ת'798. תודה. אני עובר ל-1140. אף הוא זיכרון דברים של דוקטור לוינהרץ על רעיון שקיבל אצל איישמן ב-26 בינואר 40. אני מפנה את תשומת הלב לסימן 5. הקהילה מורבסקה אוסטרבה הודיעה לאיישמן כי הוציאה לשם כינון המחנה בניסקו, לשם כינון המחנה בניסקו סכום של 300,000 רייסמרק. ולוינהרץ אומר שעליו הוטל התפקיד לפנות לקהילה במורבסקה אוסטרבה ולדרוש ממנה בהסתמך על הדוח הנ"ל סיכום מדויק של ההוצאות במטרות השימוש בסכומים שהוצאו. ת'799. בסופו של דבר בסימן 7 עוד שאלה האם בין היהודים שהובאו למרחב פולין תינתן אפשרות לחזור לווינה. אני עובר ל-1141. זיכרון דברים על ישיבה שהתקיימה אצל איישמן בברלין. שוב מדובר בדבר שחרורם מהמעצר של עובדי הקהילה והמשרד הארץ ישראלי שמצויים עדיין במעצר במחנה הריכוז בוכנוולד, סימן 5. איישמן דורש כי בקשה לשחרורם יש להעביר אליו ישירות בברלין. מעניין הוא גם סימן 7. לוינהרץ אומר שביקשתי את שחרורו של הרב דוקטור ארנולד ישראל פרנקפורטר ממחנה הריכוז בוכנוולד, והגשתי כי הוא נמצא כנראה במעצר חסות רק בגלל השם פרנקפורטר, אולם ללא ספק אין לו כל קשר עם ההתנגשות בגוסטלוף. איישמן הרשה לי להגיש לו באמצעות הרשות המרכזית להגירה היהודית בקשה בדבר שחרור הרב דוקטור פרנקפורטר. זה ת'800. אני עובר ל-1142. תרשומת על שיחת לוינהרץ עם ברונר במשרד המרכזי להגירה בווינה. ברונר מוסר מה ששמע בעל פה בטלפון מאיישמן,
על מה שנקרא כאן חזרתם העתידה להיות של 152 אנשים מתוך שטח Umsiedlungsgebiet בפולין. כן. תו-801. 1143. שוב ישיבת לוינהרץ עם איישמן בברלין מן ה3 ביולי 40. כאן חייב לוינהרץ תוך 4 שבועות להגיש לאיישמן סטטיסטיקה של היהודים החיים באוסטריה, המוסדות שלהם וכן הלאה. בענייני הכספיים של הקהילה נדרש דוקטור לוינהרץ להתייצב ב4 ביולי 40 בשעה 11 לפני הצהריים בפני איישמן. שוב מדובר בשחרורם הדחוף של עצירי מחנות הריכוז. איישמן מודיע כי הדבר איננו אפשרי כעת. דבר זה נכון לפי שעה גם לגבי הבקשה הנוספת אשר הושמעה לשחרר ממעצר החצות עצירים מפני הנוער. מעניין כאן מה שנאמר בשאלת ההגירה בסימן 4. איישמן אומר שיש להמשיך במאמצים בדבר ההגירה דרך המזרח הרחוק וכן דרך ליסבון. אולם לפי המשוער יהיה צורך לחתור אחרי סיום המלחמה לקראת פתרון כולל של שאלת היהודים האירופית. דבר זה יחול על בערך 4 מיליון יהודים. איישמן אחר כך שואל האם כבר נידונו שיקולים ותוכניות בכיוון זה. שאלה זו נענית בשלילה והוא מבקש לרכז את הידיעות בעניין זה. אנחנו כמובן היום יודעים בקשר למה נדרש לוינהרץ להגיש לאיישמן את הנתונים. איישמן היה בחודשים אלה באמצע הכנת התוכנית למה שנקרא תוכנית מדגסקר. כן. זה תו-802. אני עובר לתרשומת 1144. אינני רוצה להתעכב על תוכנו, הוא על ישיבה עם SS Untersturmführer ברונר מ-26 ביוני 40. הוא מעניין אך ורק מכיוון שיש לו נספח. הנספח מורה כיצד הוא עברו התרשומות האלה אל הצנטרלסטelle für jüdische Auswanderung. מדובר כאן במכתב לוואי עם 2 נספחים. תו-803. בית המשפט אולי ישים ליבו לכך שהמכתב הזה מעביר את התרשומת ממש באותו יום שבו התקיימה השיחה, כאשר הדברים היו תלויים ביותר בזיכרון הכותבים. עכשיו 1145. מכתבו של לוינהרץ אל הצנטרלסטelle für jüdische Auswanderungen מן ה4 ביולי 1940. הוא אומר כי אודות ביקורו של מנהל הקהילה היהודית דוקטור לוינהרץ אצל האופטשטורמפיורר איישמן במשרד הראשי לביטחון הרייך בברלין ביום 4 ביולי 40. בסופו של דבר יש להעיר את תשומת ליבו של ברונר ממשרד המיופה כוח המיוחד כי הבקשה המוגשת בתפקיד מטעם איישמן צריך להניח לפני איישמן מיד. תו-804. אני עובר למסמכנו 1146, תרשומת מ-15 ביולי 40. זיכרון דברים בחתימת דוקטור בנימין מומלשטיין בשם מנהל הקהילה היהודית על פגישה עם ברונר מ-13 ביולי.
ברונר רוצה שבעתיד יוגשו לו המזכירים האלה שצריך לקבל ללא מכתבי לוואי. יש להבין זאת לאור מה שהגשתי כרגע. לא הבנתי. עד אותו תאריך היה כנראה נהוג להגיש את התרשומות האלה בצירוף מכתבי לוואי. אני רק יכול להניח שהם לפעמים הטרידו את ברונר ולכן הוא מבקש את ההעברה של התרשומות ללא כל צירוף נוסף. נו טוב, ובכן. אני עובר תו 805. תודה אדוני. ל-126. מכתבו של הנאשם אלרד מאחר מ-13 במאי 41. המדובר הוא במכתבי המלצה למהגרים יהודיים דרך או לעבר המזרח הרחוק. דברים אלה מוגשים אך ורק כדי להראות לבית המשפט כי איישמן למרות העברתו מזמן לברלין ממשיך לשלוט גם על ענייני וינה באופן אקטיבי, לא רק באופן כללי כפי שהדבר נעשה לגבי גסטאפו לייטשטלים אחרים. למסמך 548. רגע, זה היה תו 806. המסמך היה בפני הנאשם וקיבל תו 37 בסוגריים 165. על אודותיו ועל אודות המסמך שאגיש מיד לאחר מכן מדבר הנאשם בהודעתו החל מעמוד 2083. בהתכתבות זו מדובר בפרופסור אמיל פליישמן, צייר אקדמאי מוסמך הגר בווינה והכתובת שלו ניתנת. והם מוסרים כאן כי במקרה הגיעו ידיעות לשלטונות הגרמנים על בקשות שהוגשו למיניסטר התרבות באפגניסטן, כנראה בקשר להעסקת האיש הזה או על כל פנים למתן אפשרות להגירתו מווינה לאפגניסטן. נראה עכשיו את כן, זה תו 807. תודה. נראה עתה את המסמך 549 אשר בו איישמן עונה למשרד החוץ ב-28 בפברואר 41. הוא קיבל כבר מספר תו 37 בסוגריים 166. 166. איישמן מודיע למשרד החוץ כי בהסתמך על מכתבה מ-18 בפברואר 41 הוא מודיע, אני מצטט, כי הוריתי בינתיים למשרד המרכזי להגירה היהודית וינה כי היהודים פליישמן וקולמן אשר נזכרו בדיווח של הצירות הגרמנית לאפגניסטן יגורשו תוך כדי גירוש היהודים מווינה לשטח הממשל הכללי באחת הרכבות הקרובות. נראה כי על ידי כך הגיע העניין לכלל הסדר. תו 808. ועתה עשינו מאמץ כדי לאתר את היהודי הזה, אמיל פליישמן. ופנינו לשלטונות אוסטריה, בעיקר לקהילה היהודית בווינה באוקטובר 1960. והנה במסמך התביעה 1240 יוצא מה קרה לאותו אמיל פליישמן. מסמכים אלה ראיה הם על גירוש אותו פליישמן למזרח. וכך הוא נרשם עד היום במרשם התושבים בווינה.
תשמ"ט. אני עובר ל-1147. זיכרון דברים של דוקטור לויבנהרץ על פגישתו עם ברונר ואבנר מ-1 בפברואר 41. בית המשפט יזכור כי אבנר היה המקביל בגסטאפו בווינה. ברונר ראש הצנטרלשטלה, אבנר ראש הגסטאפו. המדובר הוא כאן בגירוש 10,000 איש מווינה אל המזרח. מתכננים, נאמר כאן, להעביר חלק מן היהודים המתגוררים בווינה לשטח הממשל הכללי. הקהילה תוצא מכלל מבצע זה ויהיה עליה רק להוציא לפועל את ההוראות הניתנות. בכל משלוח צריכים להישלח בערך 1,000 איש. בסימן 2, תפיסת היהודים הנועדים להיות מוקצים לכל אחד מהמשלוחים וביצועם של משלוחים אלה מוטלים על הרשות המרכזית להגירה יהודית ברוח ההוראות המוענקות לה על ידי רשות גבוה יותר. אחר כך הוראות ספציפיות לגבי ביצוע המשלוחים. בקטע השני של סימן 6 אנחנו קוראים כי הפדיון ממכירת ערכים שנתפסו על ידי היהודים מיועד לכיסוי ההוצאות של יישובם מחדש ושל הגירתם של היהודים וכן של פתרונה הסופי של בעיית היהודים. כך כותב לויבנהרץ. בסוף, בסימן 9, נאסר על היהודים לעזוב את וינה ללא אישור מיוחד של הרשות המרכזית להגירת היהודים. את הקורסים להכשרה מקצועית יש בינתיים לחסל. זה תשמ"10. אני עובר למסמך 1634. זהו מכתב אקספרס המטפל בפינוי יהודים מתוך וינה אל הגנרל גוברנמנט. הוא מעניין שוב רק לשאלה, לעניין, שלמעשה ריכוז הדברים האלה היו ונשארו ברשות המרכזית. מסמך זה בא ממחלקה 4D4 וחתום על ידי איישמן, מועבר לידיעה בהעתק אל השטאפו לייטשטלה בפוצדם. תשמ"11. ועתה ל-1148, שוב זיכרון דברים של לויבנהרץ על פגישה עם ברונר מן ה-14 במאי 41. ברונר גם כאן שוב מסתמך בענייני תשלומים עבור, בקשר להעתקת, כפי שזה נקרא כאן, העתקת תושבים לשטח הממשל הכללי, וצריך לקבל את הוראותיו מ-SS שטורמבנפיורר איישמן. תשמ"12. 1149, זיכרון דברים על פגישת לויבנהרץ עם ברונר מ-21 במאי 41. ריכוז יהודי וינה באזורים מיוחדים. זהו למעשה המאמץ שבא קרוב ביותר ליצירת גטו בווינה שעליו אנחנו יודעים. ריכוזם במחוזות מסוימים בתוך העיר 2, 9 ו-20. איזה סעיף זה של התרשומת הזה? אני מדבר על הסעיף 6. האחרון, סעיף 6.
למסמך זה תו 813. 1150. דוקטור לויבנרץ ודוקטור אפשטיין מן הרייכסvereinigung מוזמנים להופיע בפני גונטר וזור ב-8 בספטמבר 41. וכך נאמר להם: בקשר לפרסום תקנת המשטרה בדבר סימון ההיכר של היהודים, שאותה כבר הגשתי לבית המשפט, מודיעים להלן: 1. מסירתם של סימני ההיכר תיעשה ביום 16 בספטמבר 41 בברלין לידי התאחדות היהודים ברייך הגרמני, ביום 17 בספטמבר 41 בווינה לידי הקהילה היהודית בווינה, לפי שעה יימסר סימן אחד לכל איש. עד ל-15 באוקטובר יחולקו סימנים נוספים. טוב. בעת החלוקה יש להתחשב בכל מקרה ומקרה בצורך, ובסימן 7 אנחנו מוצאים רישום זה: מדגישים בפירוש כי חריגים מחובת הסימון אינם באים בחשבון, וכי משום כך נטולות תכלית כל הבקשות בקשר לכך, ומפנים את תשומת ליבם להוראות העונשין. תו 814. זאת פגישה ראשונה של גורמים מעורבים גם וינה וגם ברלין בפני אנשי משרדו של הנאשם בברלין. 1151. אישה עם ברונר, פינוי דירות של יהודים שמיוחסות להתקפות מן האוויר, ומשלוחים הפעם לגטו לודג'. המשלוח הראשון יצא ב-15 באוקטובר, האחרון ב-3 בנובמבר 41, בסך הכל 5,000 יהודים. לפני היציאה נאמר אחר כך על כל אחד מן היהודים לחתום על ייפוי כוח בדומה לאותו ייפוי כוח שהיה נוהג לגבי המשלוחים האחרונים. הנכסים אשר יושארו על ידי המועברים יושקעו על שמם כפי שזה נעשה קודם לכן. הכספים שנותרו הופקדו על ידי הרשות המרכזית להגירה היהודית בלנדרבנק על שמו של כל אחד ואחד. תו 815. יש עוד הרבה מסמכי אוסטריאן באור? יש עוד למעלה מ10 על כל פנים. אין, אפשר להפסיק. אפשר להפסיק בכל שלב, מה? כן. טוב, ובכן נפסיק כאן, וכפי שאמרתי בבוקר הישיבה של אחרי הצהריים מתבטלת, ואני רוצה עוד להודיע שביום שישי נתחיל ב8:30 ונגמור יותר מוקדם ב12:30 בערך. מחרתיים. טוב, אם כן, הישיבה הבאה מחר בשעה 9 בבוקר. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt is over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call
the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. זה חתמת אתה. Nein, das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. אתה Obersturmbannführer, או אתה כתבנית. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.